מי יש לו כלב בבית? בוודאי, לא לכולם, אבל בוודאי לחלק נכבד באוכלוסיית המדינה יש להם כלבים. מאז שחר ההיסטוריה האנושית, הכלב הוא ידידו הטוב ביותר של אדם. האומנם? אני בעניין הזה קצת מסתייג. בביתנו, לא מזמן, קיבלנו לידינו כלבה יפהפייה. ממש כל מי שראה אותה, מיד אתה רואה את הכל, פוצי, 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 מתוק, איזה מתוק. אכן הוא מתוק, לזרים. אך אלינו, עסקינן בברקודה ממדרגה ראשונה. כל אימת שאת מנסה ללטף אותה מיד, היד המלטפת הופך להיות מאכל. ושיניה החדות של אותה כלבה מתוקה. מן הראוי לציין שההתנהגותה היא צבועה לחלוטין. כל אימת שאנחנו הולכים לפארק, הולכת זקופה, מתופפת ברגליה, זנבה נישא אל על, מלאת חשיבות עצמית. עד שלפתע היא רואה כלב יותר גדול, מיד העוצמה הופכת להיות לפעמים. היא הופכת להיות שטיח, ממש שטיח. היא ישר מסתופפת על רגליה, הרתה, ואז מתקדמת בצעדים כאלה. נבוא מקשקש בקושי, בתנועות קלות, מצד לצד. הוא גם קצת רוכן עליה, מיד היא שוכבת על גבה פרקדן, וחושפת את יש לה פה שמן, כולם חושבים שהיא בן. וכמובן אותו כלב גדול מיד עט על המציאה, ולשונו עובדת שעות נוספות. ולאחר שהיא רואה איזה מישהו יותר קטן, מיד היא כולה עוז וגבורה. מסתערת עליו. ממש לא מותירה לו, יש לה כפות רחמנא ליצלן כל כף, זה לא כף, זה כפה. מי שזוכה לכפה ממלכת הכפות, זאת היא. מסכן הופך להיות יצור אומלל. אז תדעו לכם, לא מה שנראה עדין וחמוד, הוא אכן, זה מה שחיפשתם. בסוף אתם הופכים להיות כולכם נקבים, חללים, ועל זה לא מברכים.